מה אתה מתלהב? אה, יפות. או, או, אני שלב, אני מגניב. או, אני שלב, אתה תפנית שוטים. או, אני שלב, אני גם אוכל את שוטים. או, אני שלב, אני מושפע ל... מה? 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 תעשה סטרימה אליי, צ'אט, מה קרה פה? אני ראיתי את זה, אני אכלתי את זה, תעשה סטרימה אליי, בבקשה. לא, לא,